לפני כ-145 ועד 157 מיליוני שנה. שרידי סטגוזאוס שנמצאו בפורטוגל בשנת 2006 הצביעו על כך שהמין הזה התפשט גם לאירופה. פירוש שמו הוא הלטאה בעלת החיתול, או הלטאה עם הגג. וזאת בשל כיסוי העצמות בעלות המבנה המשולש השטוח שנמצאות על גבו, והעצמות המחודדות שבזנבו. הסטגוזאוס היה דינוזאור צמחוני בעל מבנה כבד, גב מעוגל, גפיים קצרות וראש מאורך וקטן שנשאר קרוב לקרקע בעוד זנבו נישא באוויר. מיקום הגולגולת הצמוד לקרקע מרמז שהסטגוזאוס ניזון מצמחייה נמוכה שאיננה ענפים קשים, אלא צמחייה רכה. העובדה